אז תקשיבו. עמנואל עכשיו מתחבא עם חבר שלו, ואני צריכה למצוא אותם. עמנואל ואמא שלך! הנה, אני צריכה למצוא אותם. אז יש להם דקה מעכשיו. צאו! זה ריף. לחבר שלו קוראים ריף. ובינתיים אני לא רואה איפה מתחבאים. אני בעצם צריכה למצוא אותם. אנחנו משחקים מעכבונים. בהכל. בכל הדיון, וזה כל כך כיף. בואו נחכה שיעבור דקה. אז לא עבור דקה. עוד לא עברה דקה בעצם. וממש תכף יעבור דקה בעוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. אני יוצאת לחיפושים. אני אתחיל מהלמעלה. חפש אותם פה. אני לא מוצאת. למעלה הם לא. להתגלץ' נמצא אותם. אני חושבת שאני רואה. לא. אני מצאתי משהו. אני יודעת איפה ריף, אבל מצאתי את ריף. ורינות למעלה. מצאתי אותו באמת. אני חייבת לעלות דרך המרצה, כי אין לי ברירה. תקשיבו, זה מקום ענק. ענק, אני אומרת לכם. פשוט ענק. אוי, אני ראיתי לי. נכון? לא ספרתי פה, ספרתי שם. אחת המשיכים. לא נגעת. איפה אימאני? אוקיי, אני ספרתי אותך. עכשיו אני צריכה למצוא את עמנואל. טוב, תפסה אותי. תפסתי את ריף. ריף, אני אוהבת לחפש את עמנואל. איזה מקום לירון התחבא איתכם? איזה מקום לירון התחבא איתכם? אני לא זוכרת. רגע, נראה לי שאני לא יודע. זה פה? לא. אני לא זוכרת שזה. אני יודעת איפה זה. כן. ריף, מצאתי את ריף, עכשיו אתה סופר לו. מה? ריף, תספור דקה. לך לטרמפולין. 1, 2, 3. אין לך טרמפולין קודם. איפה הוא? איפה? מה שאתה תספור פה? טוב, חברים. בינתיים הם ברחו לי. שני שניות. 2 דקות.
זה בטוח שהוא שם למטה. יו, מזל שלי, כאילו אין את הזבל שלה, הייתי מתקשר אליה, או שהטלפון שלה אצלה. הייתי מישהו נראה לי וגם נעלה מה אתם נראים. יאללה, לא עולה. בטוח לא.